טוב, היום נעבור על איך מכינים בצק לפיצה. במקרה הזה אנחנו עושים בצק שהבצק המקדים שלו הוא בצק ביגה. בגדול יש שני סוגים של בצק מקדים שאפשר להשתמש בהם. אחד זה פוליש, שזה אומר שכמות המים וכמות הקמח בבצק המקדים שווים, נניח קילו קמח וליטר מים. ויש בצק ביגה, שזה אומר שכמות הקמח היא פי 2 מהמים, כמו במקרה הזה שאנחנו משתמשים בקילו של קמח וב-500 מיליליטר של מים. אז קודם כל יש לנו פה קמח של התחנות הגדולות, שאני מאוד אוהב אותם, קמח פיצה נפולי. יש לנו פה קילו של קמח, שמנו פה 500 מיליליטר של מים, ובעצם אל המים אנחנו נוסיף 3 גרם של שמרים יבשים. 3 גרם זה בערך 3/4 כפית, כמו שאפשר לראות כאן. אני פשוט שם את זה בתוך המים ומערבב. לאחר שהרבבתי, אני בעצם לוקח את המים עם השמרים ופשוט שופך אותם לאט לאט אל תוך הקילו קמח שיש לי פה, פשוט בצורה הזאת. כשגמרתי לשפוך את המים, כל הקסם והטריק פה באירוע הזה, שאני פשוט סוגר את הקופסה, כל הצדדים שלה. אפשר ממש לעשות את זה על השיש, פשוט לסובב או לנער, פשוט בדרך הזאת, למשך משהו כמו דקה אחת. אחרי שניירנו במשך דקה, אנחנו נפתח, ובעצם נראה מה יצא לנו. אפשר לראות שבעצם יצא לנו סוג של פירורים כאלה, ממש פירורים של בצק. זה המרקם שאנחנו צריכים להגיע אליו, ואת הדבר הזה אנחנו פשוט נותנים לו לנוח במשך שעה בטמפרטורת החדר, כמובן בצורה מכוסה, ולאחר מכן אנחנו נכניס את זה למקרר למשך בין 24 ל-48 שעות, תלוי מתי אנחנו רוצים להכין את הפיצה. וזהו. אז כמו שאמרנו, אחרי שעה על השיש, אנחנו פשוט ניקח את זה ונכניס את זה למקרר. זה יהיה קשה ונוח במקרר בין 24 שעות ל-48 שעות. טוב, אחרי 24 שעות, אנחנו בעצם מוציאים את ביגה מהמקרר. תכף ממש נראה איך זה נראה. החמוד שלי פה יעזור לנו. אפשר לראות, נכון? אפשר לראות שזה ממש נפוח ביחס למה שזה היה לפני זה. זה כבר לא פירורים. עכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו ניקח חצי מזה, כי זה בעצם מספיק כרגע לשתי פיצות או יותר, כמה שיש לשני נגלות של פיצות. כל נגלה זה בערך 6 פיצות, 6 כדורים, ואנחנו נשים פשוט 750 גרם, שזה חצי מזה, 750 גרם ביגה בתוך הקערת מיקסר. אז יאללה ברי, תתחיל להעביר. שים שם. אז אחרי ששמנו את ה-750 גרם ביגה בתוך הקערת מיקסר, אנחנו בעצם רוצים להוסיף את המים ואת הקמח, ככה שיצא לנו לפי המתכון שאנחנו רוצים. במקרה שלנו אנחנו רוצים 64% הידרציה, זה מה שאני בחרתי. זה אומר שעל קילו קמח בעצם 640
מיליליטר של מים. בביגה פה בתוך ה-750, אני מזכיר, היחסים הם 1 לפי 2 קמח ומים, זה אומר שבתוך 750 יש 500 גרם קמח ו-250 מיליליטר מים. אז אני בעצם יוסיף עוד 390 מיליליטר מים שכבר שמתי פה, כדי להגיע ל-640, ואחרי זה אני אוסיף עוד חצי קילו קמח, כדי להגיע לקילו קמח. לפני זה, אני עוד מוסיף עוד גרם אחד של שמרים. הנה, הילד שלי יעזור לי. רגע. גרם אחד של שמרים, זה בערך ככה. כדי לחזק את הביגה שלנו. ברי, אתה יכול לסגור את הקופסה? זאת, של השמרים. כן. ואת המים האלו עם השמרים, אחרי שאני מערבב אותם, זהו, רק תניח. אנחנו נוסיף את כל ה-390 מיליליטר מים עם השמרים לתוך הביגה שלנו. ברי, אתה יכול לשפוך את המים פנימה? את המים. קח את הצד של המים ושים אותו פה, תשפוך את התכולה, את כל המים. בזהירות, שלא ישפך לך. וואו, כל הכבוד. הדבר הבא הוא שאנחנו לוקחים את החצי קילו קמח הנותרים, ואנחנו בעצם שופכים אותם פנימה לתוך התערובת שלנו. בזהירות, לאט. אבל אולי אני אתרום אולי אתה תזיק ואני אדחוף. הנה, אני מחזיק, יאללה, תדחוף. רגע, קצת. עוד זהו, יפה מאוד, חצי קילו קמח בפנים. את כל התערובת אנחנו לוקחים, מכניסים את זה לתוך המיקסר שלנו, ומתחילים מהירות נמוכה. כשהקמח כבר הופך לגוש, אנחנו בעצם מוסיפים 30 גרם מלח, בערך 2 כפיות כאלו. שלוש כפיות כאלו. ומעבירים את המיקסר למהירות טיפה יותר גבוהה, מהירות בינונית. אחרי 10 דקות, במהירות בינונית, אנחנו בעצם מכבים את המיקסר. ומעבירים את הקערה לשיש. ניקח קצת שמן זית, גם נשים פה בקערה. נמרח את השמן לאורך כל הקערה. גם נשים קצת בידיים, שיהיה לנו קל לעבוד עם הבצק שהוא יחסית רטוב. בעצם נוציא את כל הבצק. אני אוהב עוד לתת לזה טיפה מתיחות, לתת לזה קצת טאץ' עם היד ולא רק עם המיקסר. בעצם אחרי כמה סיבובים אפשר לקחת את הבצק, לדחוף ידיים מהצדדים ולנסות לעגל אותו בצורה כזאת. לנסות ליצור איזשהו כדור מתוח. אחרי שעשינו את זה, ניקח את הקערה ופשוט נניח מלמעלה. נשאיר את זה ככה במשך חצי שעה בערך על השיש. טוב, אחרי שהבצק נע חצי שעה, בעצם מרים, נרגל אותו בחזרה, פחות או יותר. אפשר לראות שהבצק כבר מתוח ויציב. אני בעצם פורס אותו ל6 חלקים. כל חלק הוא בערך בין 200
70 ל-280 גרם. זה בעצם הכדורים. אז ממש באופן הזה. זה חלק אחד. ככה אני בעצם עושה את זה 6 פעמים. טוב, אחרי שחתכנו את זה ל6 חתיכות, אנחנו בעצם לוקחים קמח שהוא גם סמולינה, מעורבבת עם קמח רגיל, שזה קמח בטחינה קצת יותר גסה, כדי שהבצק לא ידבק לנו. אנחנו שמים מעט על הכלי שבו אנחנו הולכים לשים את הכדורים. ואחרי שחתכנו את החתיכות, אני לוקח טיפה שמן זית, שם ביד, כדי שלא ידבק לי, לוקח את אחת החתיכות, הופך אותה על הצד שצריך להיות מתוח, ובעצם מתחיל בצורה כזאת כל הזמן למתוח, להכניס פנימה ולסובב, להכניס פנימה ולסובב, וככה בעצם אני מותח את השטח פנים עד שאני מרגיש שזה מתוח מספיק, ואז אני סוגר את הצד האחורי, ממש כמו סוג של שום כזה. אחרי שעשיתי את זה, אני בעצם מסדר שגם הצד האחורי יהיה חלק. אני עושה את זה בצורה כזאת, יש מי שירצה יכול פשוט על השיש לגלגל בצורה כזאת. שני הדרכים הם בסדר, ואני מניח את זה בקופסה ברווחים, אפשר לראות אותם פה. סך הכל משהו כמו סנטימטר בין אחד לשני. אחרי שבעצם הכנסנו את כל הכדורים, לוקחים עוד טיפה מהקמח סמולינה, קצת שמים מלמעלה, וזהו. כדורים מוכנים, ככה הם ינוחו, פחות או יותר בין 2 ל-3, תלוי בחום בחוץ, תלוי בכמה ביגה השתמשנו. אנחנו נראה איך זה נראה לאחר מכן. טוב, אחרי 2 וחצי, אפשר לראות שככה זה נראה. ממש בצק, חזק מאוד ומתוח.